שבס דף צדיק, אנחנו מתחילים במשנה בעמוד הקודם למטה. המוציא עצים כדי לבשל ביצה קלה. רש"י אומר, כמו שהגמרא כבר פרשה למעלה בדף פי, שביצה קלה, ביצה קלה הכוונה לביצה תרנגולת שהכי קל לבשל אותה, אבל לא שיעור של כביצה, אלא כגרוגרת מחומר של ביצה קלה. תבלין כדי לטבל ביצה קלה, ומצטרפים זה עם זה, כל מיני תבלינים מצטרפים יחד. קליפי אגוזים, קליפי רימונים, מסטיס ופועה, זה כל מיני חומרים שמשתמשים איתם כדי לייצר צבע. רש"י אומר, קליפי אגוזים הגדלה על גבי הקליפה בעודן לחין, אז שיעור שלהם כדי לצבוע בהן בגד קטן שהוא פי סבכה. סבכה זה הכיסוי ראש שהאישה נותנת על הראש שלה, אז רש"י אומר, ראש הסבכה שעשה בקליעה הוא נותן מעט בגד. מי רגליים, נטר ובורית, כמוניה ואשלג, כל אלה מיני כביסה, השיעור שלהם כדי לחבס בגד קטן פי סבכה. רבי יהודה אומר שיעור אחר, כדי להעביר את הכתם, בגד שיש עליו דם נידה ורוצים לטהר אותו, צריך להעביר את הכתם, צריכים להעביר את הסמנים האלה כדי שהוא יעבור. אומרת הגמרא, תנין אחד הזימנה, כבר למדנו במשנה בדף פי, קנה כשהוא לא ראוי, כדי קנה שיעורו כדי לעשות קולמוס, אבל אם הוא לא ראוי לקולמוס, למה? אם היה אב או מרוסס, השיעור שלו כדי לבשל ביצה קלה שבביצים, תרופה ונתונה באלפס, שאז יותר מהר מתבשלת. עונה הגמרא, מהו נתי מעט עמוד ולחזי למידי, לכן שיעורם כדי לבשל ביצה, אבל עצים דחזו לככה דאקליד, אפשר לעשות מהם עצים שאפשר לעשות מהם שיני המנעול, אפילו כלשהו קומש מלון, שזה עדיין לא חשוב עד שיהיה לזה שיעור כדי לבשל ביצה קלה. תבלין כדי לטבל ביצה קלה, שאתם הרב ורמינו, תבלין שניים בגימל שמות ממין אחד. רש"י נותן דוגמה, פלפל לבן, שחור וארוך, או משלושה מינים, והם של איסור, אסורים, הם אוסרים את הגדרה, ומצטרפים זה עם זה. אם אחד מהם לבד לא נותן טעם הגדרה, אבל ביחד עם חברו הוא נותן, הם מצטרפים. ואמר חזקיה, במיני מתיקה שנו, הועיל וביחד הועיל וראויים למתק גדרה. טעם עד אחד זו למתק את הגדרה, הולה ואחי לא, והמשנה שלנו לא חילקה, תמיד היא אמרה מצטרפים זה עם זה. עונה הגמרא גם כאן, נעמיד בורקים את האוכנה, חזו למתק. קליפי אגוזים וקליפי רימונים סטיס ופועה כדי לצבוע בגד קטן ורמינו. המוציא סמנים שרויים, כמה סמנים שרויים שיעורם חשוב כדי לצבוע בהם דוגמה לעירה, איזה דוגמית קטן, קטנה של צמר, שהעירה סותם בו את הקנה של חוטי הערב. אז זה שיעור אחר, זה הרבה יותר קטן מלצבוע בגד קטן. אומר רב נחמן אומר רבי ברבוי, לפי שאין אדם טורח לשרות סמנים, לצבוע בהם דוגמה לעירה. אם יש לו כבר צבע מוכן, אז שיעור קטן של צבע מוכן, כדי להשרות דוגמה לעירה, כבר חשוב בעינם. אבל כדי לבוא ולהכין צבע, זה צריך כמות קצת יותר גדולה. מי רגליים, תנא מי רגליים, עד 40 יום, יש בהם חוזק לחבס. נטר, תנא נטר על הכסנדרית, ולא נטר של המקום הזה, שנקרא אנפנטרין. בורית, אומר רב יהודה זה חול. שאתה אמרה ואותניה, הבורית והחול, משמע שבורית זה לא חול. אלא מהי בורית? כבריטה. כבריטה, הכוונה גופרית. מיתווה. כתוב, לעניין הלכות שביעית. הוסיפו עליהם החלביצין והלעינון והבורית והאוהל. ואיסה כדעתך כבריטה, בהלכות שביעית כבריטה מאיסה בשביס? ואותניה, זה הכלל. כל שיש לו עיקר, זאת אומרת שהוא נשרש בארץ, יש לו שביעית. ושאין לו עיקר, אין לו שביעית. גופרית זה לא דבר עם שורשים. אז אומרת המראה, אלא מהי בורית? אהלה, זה מין צמח כזה שנקרא אוהל. שאתה מראה ואותניה בברייתא והבורית ואהלה.
משמע שבורית זה לא אוהל. עונה הגמרא, תרי גבני הלאה, זה שני מינים. כמוליה, כל מחר כתוב כמוניה, כמוליה. אומר רב יהודה, מה זה? זה הצמח הזה שנקרא שלובדוץ. מה שאומר לא יתפרש, אבל כך שמו. אשלג, מה זה אשלג? אומר שמואל, שלטינו לכל נכות הים, שאלתי את יורדי הים ואמרו לי, שונענה, שמי, הוא משתכח בנוקווה דמרגניטה, הוא נמצא בנקווה המרגלית ומפקלי ברמצה דפרזלה. צריכים להוציא את זה עם דברים של ברזל מבין נקווה המרגלית. זה מה שנקרא אשלג. אומרת המשנה פלפלת, מה השיעור שלה? כלשהו, מה שאומר ואינו פלפל שלנו. והגמרא תפרש למה זה ראוי. ויתרן, כלשהו. מיני בסמים, שעושים לריח טוב, ומיני מתכות. כלשהן, כיוון שהם רואים לשים אותם כדורבן לבהמה. מאבני המזבח ומאפר המזבח. מקק ספרים, היינו הרכב של הספרים שהתולעת אכלה אותם. ומקק מטפחותיהם. כיוון שכל הדברים האלה צריכים גניזה, אז כלשהו כבר חשוב שמצניעים אותם לגונזה. רבי יהודה אומר, אף המוציא משתמשי עבודה זרה כלשהו, שנאמר ולא ידבק בידך מאומה מן אחרת. זאת אומרת, התורה מחשיבה את זה לאיסור. השמר ומה שאמרנו למעלה, שאשי הצרה זה נקרא דבר שלא ראוי להצניע, זה לא כרבי יהודה. אומרת אמר, פלפלת כלשהו למה החזיה? לריח הפה. אדם שיש לו ריח לא טוב בפה, הוא שם את זה. יתרן כלשהו למי חזיה, לצילחתה. לאדם שיש לו כאב של חצי הראש, זה טוב לו להריח את זה. מיני בסמים כלשהם. תונו רבונו נמוציא ריח רע כלשהו. למה מוצאים ריח רע? רש"י אומר, מעשנים בהם חולים ותינוקות, כגון חילתית להבריח מעליו מזיקים. שמן טוב כלשהו. ארגמן, כלשהו. אשי אומר שנראה לו שזה ראוי גם כן לריח. בתולת הוורד אחת. אשי אומר, עלה של וורד בחור אחת. מיני מתחות כלשהם למה יחזו תני רב שמעון בן אלעזר, אומר שכן ראוי לעשות ממנה דורבן קטן. לוקחים עץ וחברים את זה בקצה שלו, וזה לא נותן לבהמה להזיז את הראש. תונו רבונו אומר, הרי עליי ברזל, כוונה לבית המקדש. אחרים אומרים, לא יפחות מאמה על אמה. פלטה כזאת, למה יחזיה? אמר רב יוסף, לקליה עורב. רש"י אומר שהטבלאות האלה הם חדים כסכין סביבותיהם ומסמרים חדים בכולם ומחפים בהם גגו של היכל למנוע את העורבים מלהישב. איקדה אמרי, אחרים אומרים לא יפחות מקליה עורב. וכמה זה קליה עורב? אמר רב יוסף, אמר למה? אם הוא אמר שהוא יתרום נחושת, לא יפחות ממאה כסף. נחושת בשווי מאה כסף. תני רבי אליעזר אומר, לא יפחות מצינור הקטנה של נחושת. איזה מין מזלג קטן שטובים בו זהב. למה יחזיה? אמר אביי, שמחטטים בה את הפתילות ומקנחים את הנרות במנורה של בית המקדש. מקק ספרים ומקק מטפחותיהם. אומר רבי יהודה, מקקי דספרי. התולעת הזאת שנמצאת בספרים. תחך דשירוי, זה שם התולעת שנמצאת בבגדים, שירוי זה בגדים. ואילה דאינווה, זה התולעת שנמצאת בענבים. ופה דתאינה, זה שם התולעת שנמצאת בתאינים. והד רימונה, כולם סכנת. מסוכן לאכול אותם. הרו תלמיד הדוויאטיב כמי לרבי יוחנן וכאחיל תאינה. אמר לי רבי, קוצים יש בתאינים, שהוא מרגיש שיש, מה קרה? הייתה איזה תולעת שישבה ונקבה לו בגרון, הוא חשב שזה קוץ. אז אמר לו, קט לפה, התולעת הזאת לדין. המוציא קופת הרוכלים, המוכרי בסמים יש להם קופה כזאת, שיש שם כל מיני בפנים, כל מיני קופות קטנות שצרורות בסמים. אף על פי שיש בה מינים הרבה, לא חייב על החטאת אחת. הכל נחשב הוצאה אחת גדולה. זרעוני גינה מה השיעור שלהם? פחות מכגוגרת. אם הוא רוצה לאכול, זה כגוגרת, אבל בשביל לזרוע, פחות מזה. רבי יהודה בן מתירא אומר חמישה. זה השיעור כבר חשוב. זרע קישואים, שניים, שני זרעים זה כבר חשוב. זרע דלויים, שניים, זרע פול המצרי, שניים. חגב חי טהור, גם השיעור שלו, כל שיעור, והגמרא תגיד עוד מעט, נראה במשנה עוד מעט, למה זה ראוי. מת, אז זה כמו כל אוכל, שיעורו כגוגרת.
זאת אומרת, חגב, כדי לאכול אותו, לא צריך שיעור. ציפורת קרמים, בן חיה, בן מתה, כלשהו, שמצינים אותה לרפואה, ועוד מעט הגמרא תגיד איזה רפואה. רבי יהודה אומר, אף המוציא חגב חי תמי כלשהו, שמצינים אותו לקטן, לשחוק בו, לשחק עם החגב התמי הזה. ורמינו, זבל וכל הדג, כדי לזבל כלח של כרוב, דברי רבי עקיבא, וחכמים אומרים, כדי לזבל קרישה, בכל אופן רואים שכלח של כרוב אחד כבר חשוב בעיני הבן אדם, אז למה אמרנו למעלה, זרע קישואים שניים, זרע דלויים שניים? אמר רב פופה, עד זה זריע, עד זה לא זריע. ושאין אדם טורח להוציא נימה אחת לזריעה, אבל אחרי שזה כבר גודל, אז גם אחד חשוב בעיניו. זרע קישואים, תונו רבונן המוציא גרעינים. אם לנטייה, גרעינים של תמר, שתיים. אם לאכילה, כמלוא פי חזיר. זה שיהיו חשוב. וכמה פי חזיר? כמה מלוא פי חזיר? אחת. אם להסיק, כדי לבשל ביצה קלה, כפי שאמרנו במשנה. אם לחשבון, הוא רוצה שלו גרעיני תמרים, לפעמים עושה עם זה חשבון. שתיים. אחרים אומרים חמש, למה? כי עד ארבע בן אדם זוכר, אבל כשזה נהיה חמש, הוא כבר רוצה שיהיה לו גרעינים כנגד הכל. תונה רבונן המוציא שני נימין, מזנב הסוס ומזנב הפרה חיה, שמצניעים אותם לנשבים, לפעמים לצרף אותם לנשבים זה מצדות של עופות. מקשה של חזיר, רש"י אומר, זה נימין קשים שבשדרה של חזיר. אחת. למה זה ראוי? רש"י אומר, לתת בראש המשיכה של תפירה. צורי דקל, נצרים כלופים, כדי שהם מיועדים לעשות מהם סל, שתיים, אפשר לעשות מהם את שתי הבתי נירים. תורי דקל, שזה סיב אחד, משהו דק מהסיבים של הדקל, זה שיעור שלו אחת, השמור לא יודע למה היא חזי. ציפורת קרמים בן חיה בן מתה כלשהו, מהי ציפורת קרמים? אמר רב, פליה ביירי, כך שמה. אומר רבייה, ואיפה זה נמצא הדבר הזה? הוא משתקח בדקלה. דחד נברי. זה מצוי בדקל צעיר שעוד לא נקרח סביבו, אלא סיב אחד בלבד. ואבדלה לחוכמה. זה טוב לפתוח את הלב לחוכמה. איך עושים? אכילה לפרגד ימינה. אוכל את החצי הימני, ופרגד שמאלה, רמלי בגופתא דנחושה, בתוך קנה של נחושת, וחתים לי בשיטין גושפנקה, ב-60 חותמות, רש"י אומר לאו דווקא. אלא הרבה כיסויים. זפת, שעבה ואדמה, ותולה לי באיברד שמאלה, תולה את זה בזרוע השמאלית שלו, וסימנך לב חכב לימינו ולב כסיל לשמאלו, וחכים מה דבוי, לומד כל מה שהוא רוצה ללמוד, וגמר כמה דבוי, ואכיל לי לאידך פלגי, כי אם הוא לא יאכל אחרי הכל את החצי השני, דהי לא, מה עקר תלמודו, לשכח את כל מה שהוא למד. רבי יהודה אומר, אף המוציא חגב חי תמי כלשהו שמצנים אותו לקטן לשחק בו. ותנא קמא סבר, לא. חגב חי תמי לא חייב עליו בכלשהו. מה היא תמה? דילמה אכילה. בן אדם לא רוצה לתת לילד הקטן לשחק עם חגב חי תמי, שמה הוא יאכל אותו. אם ככה טהור נמי? ומה תגיד, מותר לאכול חגב חי טהור כי הוא לא צריך שחיטה? יש בעיה אחרת. דור רב כהנא וכהם קמי לרב אבקו מאבר שושי והפומי. עבר לו חגב. שושי, לפי הפירוש כאן יוצא שהוא חגב טהור על הפה שלו. אמר לי שקלי, תיקח אותו מפה. דולולי מרומי חלקו אוכילי. ומה הבעיה? ואם יגידו שהוא אוכל. וכעבר משום בל תשקצו את, את נפשותיכם. אז אם כן, איך אפשר לתת לילד הקטן לשחק עם חגי, חגי חי טהור? סוף סוף, אל תשקצו את נפשותיכם. אלא דילממית ואכילה, זה החשש. אין חשש שהתינוק יאכל את השלם החי. אבל חגב חי טהור, מותר לאכול אותו אם הוא ימות. ורב יהודה, הוא לא חשש לזה. אם מית, כיוון שהקטן שיחק איתו מקודם, אז קטן מספצפית לה. כאילו, הוא יבוא לספוד את החגב הזה, אבל לא יבוא לאכול אותו. הדרון הלוך, אומר רב עקיבא בלי נדר.